חברים, היום אנחנו כאן עם המהות של מגניבים בטירוף. היה סרטון על קלאש רויאל, שממש לפני איזה שעתיים-שלוש נפתח לנו הקלאנצ'ט, ויש לי פה אורח, קוראים לו אור, תגיד די. יש לי ערוץ ביוטיוב. אנחנו אחרי זה דניאלי באנגלית, תירשמו. וגם אנחנו ננסה לעשות את הקישור. כפי שאתם רואים, יש לנו ספארקי, וכל השאר צרפים רגילים די טובים, ואנחנו נפתח איתכם את הקלאנצ'ט, ואחרי שנפתח את הקלאנצ'ט נעשה משחק, ויאללה בואו נפתח. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ופותחים. אני פותחת עכשיו, אני אפתח. אני עכשיו. יוצא מיניון. לא, אני אקבל פה אפיק. מעניין איזה. ספר גדול. משהו סביר. יאללה, בואו נעשה את כל אחד, תראו עם הספארקי. אני לא יודע, ספרתי מדעתם שלי. הנה. לא יודע אם מה להתחיל, כל הכל חצי שואלת משהו. מפגר. מה זה פשוט מיניות, ולהרוס את האימימה, בעצם בצד פארקי. פארקי זה החיים שלי. לא מגיעים. ויש לנו פה עוד אורח, קוראים לו ראם, תגיד די. הנה, מסכן העמיד, הוא לא יכול לדבר. ואז ספרקי תן מכה. ספרקי תן מכה, זה טוב מאוד. לי עכשיו ברוח מהם, ברוח כבן. הנה. הוא נתן 2 מכות. מכה. אנחנו לא משתמשים הרבה בפיירבול, אבל... זה בבטל רם, זה בדוק. כן. בבלון. עכשיו נשים לתקפה של בטל רם בלון בצד השני, שמאל. אוי אוי אוי. יש לך רק בטל רם לבל 3, ולא יש בטל רם לבל 5. יואו, שמונה עושים מכה. רוצים עכשיו חייבים לתת הקנה קצת. די מה היא מובילה לבנן. לא נכון. נכון, אני מובילה לה. נשים בטל. בטל בם. בטל רם קיבלים. בטל חם. זהו, תן מכה. ויופי. מתי הם מובילים? אוי ואבוי, זה התקפה קיבלימה. למה ספארקי? אז מה הייתי יכול לשים? מיליונור. עכשיו יש לי רק. ואם הספארקי יעצור? לא, ארמי אחד. ארמי הציל את המצב. מה שאומרים, ארמי מציל מצב, אמא שלו דומה לי הקרב. טוב טוב שלא אומרים, כי דייק. דייק במשפטים שלך. הנה בוא, ובלון נותן מכה. ושתיים הוד. שים פה איזה אוג קטן. למה קטן אם אני מוביל? גילית לי את אמריקה. הנה. פיירבול בשביל השפלה. השפלות. אולי אני אפילו אעשה פה קינג טאוור, לא נראה לי. לא צריך קינג טאוור, למה? יש 2 טאוורים. יאללה, 2-1, וחברים, בבקשה, תעשו לייק וסאב, ותלחצו על הפארס. סילבר. ויאללה, נחזור לכם. אני עומד לקבל גם לפי התוכנה שלי. רגע, בוא נעשה. אני עומד לקבל מג'יקל, ואנחנו נפתח ונעשה על זה עוד סרטון. יאללה ביי.